מוצאים כמה קישורים בין פורים לפסח, שטיפה קצת מפתיעים אותנו, כאילו הקישור הזה בין הפורים לפסח, אבל ממש רואים שזה הם נקשרים, וצריך להבין גם מה עומד מאחורי הדברים. אנחנו רואים שהגמרא כבר קבע לנו שצריך לסמוך גאולה לגאולה, נכון? כלומר, לכן והדר שני עושים את הכל, כי מי סמך גאולה לגאולה, מה זה המסמך גאולה לגאולה? זה מה, זה משהו יותר מסודר? מה, שלא, אין לנו עכשיו פה גאולה ושם גאולה. בוא נשים אותם ביה. כנראה זה משהו קצת יותר מסמך גאולה לגאולה. יש לי עניין להסמיך את גאולת פורים לגאולת פסח. כלומר, שעניין, מי שלא רואה את זה בגמרא, אז לא יודע לקרוא גמרא. ברור שרוצה להגיד שרוצים לסמוך את הגאולה הזאת לגאולה הזאת. יש משהו, עניין מסוים. גם מעניין מאוד לראות את המבנה הזה של זכור ושמור, בין פורים לפסח. פורים הוא כולו סביב הזכירה, זכור את אשר עשה לך מלא, כן, אנחנו, כתוב זאת זיכרון בספר, הימים האלה נזכרים ונעשים, הכל זיכרון, לעומת פסח שהוא בשמירה. שמירה שלנו כמה דברים, אפילו הרבה, אני רק שמור את חודש האביב, ושמרתם את המצות, את קורבן הפסח לוקחים ביוד בניסן למשמרת, ככה כותב התורה, אחרי זה ליל שימורים הוא להשם, להוציא המרת מצרים הוא הלילה הזה, להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם, ושמרת את החוקה הזאת למועדה, אפילו בשמור את יום השבת לקדשו, כשזה עובר ליציאת מצרים בבית חנן, ויתרור איזה זכר לשבת, והשבת זכר לבריאת העולם, ובבית חנן, זה עובר לשמור, אבל כמובן לא רק זה מה שמשתנה, הזכור והשמור ובית חנן, כל ההמשך, כשזה זכר ליציאת מצרים, כשעוברים ליציאת מצרים, עוברים לשמור. כלומר, ממש שמירה לגמרי, אתה רואה מושג של זכור ושמור, וצריך לדעת שזה לא סתם, יפה, זכור ושמור, יצא יפה, כאילו, הזוהר גם כותב באופן כללי, שזכור ושמור זה חיבור שקיים בכלל לא קשור רק לעניין שבת, זה מושג, החיבור, לא בהקשר הזה הוא כותב, באופן כללי הוא כותב, זכור ושמור זה מושג שהם מתחברים ואמורים להיות קשורים אחד לשני. מעבר לזה, שגם זכור ושמור זה מסמל משהו של זכר ונקבה, שזה שיא החיבור כמובן, כי הזכור זכר, אפשר להבין מה הקשר, זכור וזכר, והשמירה היא כולה כמובן בכיוון של הנקבה. כל השמירה, השמירה זה עניין של בלב, כן, נכון? כלומר, זה לא העשייה, זה הקרקע העולם, זה הכל בלב, אביו שמר את הדבר, זה הכל נמצא בלב, נתירה הרי זה שמירה, מה זה נתירה? שמירה בלב, כלומר, על מישהו מסוים, אתה שואב משהו בלב, לא עשייה, לא נקימה, יש נטירה, כלומר זה שמירה, כל דבר שהוא בסוג של, של, של שמירה, זה מביא אותנו לעניין שלה, של הנקבה, שהיא פחות, כאילו פחות עושה, אישה מרפן ועל, זה לא תעשה, נכון? ולכן גם אולי בגלל זה אישה מצווה גם בלא תעשה, זה אישה, מה זה השמירה, זה השמירה, זה משהו שהוא יותר, הוא יותר מתאים לאישה, אז לכן גם מהבחינה הזאת, זה מוגדר, זה סוג של זכר ונקבה, זה גם כן יכול להיות. עוד חיבור שאנחנו רואים, חוץ מהזכור ושמור, יש לנו מושג של יסוד ומלכות, כלומר בעולם הפנימיות, החודשים, כן, זה תשרי עד אדר, זה חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד, אדר הוא ביסוד, ומניסן ועלה זה מלכות. חיבור יסוד ומלכות זה מושג מאוד חזק בעולם הפנימיות, יסוד ומלכות חייבים כל הזמן להתחבר. גם שם אגב יש בחינה של זכר ונקבה, יסוד בזכר והמלכות בנקבה, מי שמכיר זר אנפין ונוקבה, זה חיבור מוחלט. בקיצור אנחנו רואים, באמת הם מחוברים, הפורים, האדר, מול הפסח והניסן וכל זה, יש פה איזה משהו שמחובר, פתאום אולי דברי רשי ככה ברוח הקודש, אולי עומד מאחורי הדברים שמשנכנס אדר מורים משמחה, ימי פורים ופסח, לקח אותם ביחד, זה מקבל יותר משמעות, כלומר, זה בא ביחד, כאילו, טוב, שאלה, אבל מה נמצא מאחורי הדברים האלה? מה עומד מאחורי זה? יכול להיות, יכול להיות עם הרבה דברים, אבל יכול להיות כיוון מסוים, עבודת השם באופן כללי, אנחנו קצת מבולבלים בה. כלומר, מה הכוונה? אנחנו, יש כאילו, הייתי אומר, שני חלקים בעבודת השם. יש אחד משהו שאנחנו מתמודדים עם היצר. התגברות על היצר, וזה, ונפילות, וניסיונות, שזה חלק שתופס לנו בעצם את רוב עבודת השם שלנו מבחינה מסוימת, וכי זה המאבקים, זה הכל. זה חלק שתופס בפועל את הרוב, אבל הוא ממש לא החלק העיקרי. החלק העיקרי זה בכלל לא זה, זה לא המלחמה עם היצר. זה לא הנקודה, הנקודה זה החלק השני. זה הכניסה לדבקות, כניסה אל הקודש, להיות עם הקדוש ברוך הוא, להתחבר. אז לא עכשיו, מי מדבר איתך על יצר עכשיו? אני עכשיו, הקודש, להיכנס לעולם הקודש, להיכנס לשם. וכנראה שזה מה שניסן ופסח בעצם מבטאים לנו. כלומר, שמה הכוונה? כלומר, שהם בעצם מה שהם, הניסן והפסח, העניין שלהם זה להיכנס אל הקודש. עכשיו לחלק השני, להיכנס לחלק השני, להיכנס לקודש, לעבודת הקודש, בתארה, בהכל, להיכנס לעולם כזה נקי
של עבודת השם נטו. לא המלחמה עם היצר עכשיו, זה בכלל לא, זה פחות, פחות הנקודה. קראנו עכשיו בשבת שבניסן נכנסים למקדש, למשכן. כן, אז עכשיו נכנסים לעבודת הקודש האמיתית. גם הפסח נקרא העבודה, כן? עבודה, את העבודה הזאת בחודש הזה, מה העבודה הזאת לכם? זה עיקר העבודה. פסח נכנסים לעבודת השם האמיתית. כלומר, זה לא איזה משהו עכשיו להילחם פה עם היצר וכולי. הבכור גם, המושג של בכור שחוזר כל כך הרבה שם, הבכור זה כמובן קדושה. כן, הראשון הזה, במכת בכורות, ובני בכורי ישראל, והכל סביב הבכור והבכור, ותענית בכורות בגלל זה עושים, והכל, אתה מרגיש את הקודש, הרי הבכור עצמו, זה לא רק קודש, זה גם עבודת השם, במקור עבודה היא בבכורות, כלומר, יש פה עבודת השם, אנחנו נכנסים ממש אל הקודש, באמת, יכול להיות שאפילו, אולי טיפה חידוש, אבל יכול להיות שאפילו החודש ניסן, התורה מדגישה לנו ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, היא אומרת לנו פה בכור, הרי כל הדבר שהוא הראשון הוא הבכורה, הוא הקדושה. התורה כשהיא אומרת לנו הוא ראשון, היא לא ממספרת לנו את החודשים עכשיו. הוא ראשון, הוא ראשון, הוא קדוש. אתה נכנס עכשיו לעולם, לחודש שהוא קדוש, למשהו שהוא, שים לב לאן אתה נכנס. לא, הוא ראשון, ראש חודשים, הוא ראש לכל החודשים, הוא משהו כזה שאתה נכנס לשם. עכשיו, אוקיי, אז אני נכנסים עכשיו לתוך העבודה הזאת, עבודת הקודש והכל, אבל שם בעבודה הזאת צריך שלא יהיה בכלל יצר. בכלל יצר הרע, לא כלום, לא, שלא יפרק, כל האנרגיות לכיוון של החיבור לקודש, זה עבודה בפני עצמה, חיבור לקודש, עזוב אותי עכשיו יצר, אסור שיכנס אפילו קצת חמץ, כלום, חמץ זה יצר הרע, זה לא מורה בכיתה ואבא אומר את זה, זה הזוהר כבר כותב את הדברים האלה, זה חמץ, זה סומד כמובן את היצר הרע, אסור כלום, שלא יהיה שום דבר חמץ, שום כלום, אתה רוצה להיכנס אל הקודש נקי, כנס אל הקודש נקי, זה הזמן, אבל שלא יהיה בכלל חמץ. פה נכנס הקשר לפורים, כלומר כמובן, שהפורים כל עניינו והאדר וכל הזה, כל העניין הוא של המלחמה לנקות, להכניע, להחליש את היצר ככה בצורה משמעותית. זה לא המטרה. המטרה שלנו בחיים זה לא לנצח את היצר הרע. זה לא המטרה. היצר הרע מפריע, אנחנו צריכים לנטרל אותו, ואחרי זה להיכנס לעבודת הקודש. כן, הרי בפורים ניצחנו את המן, אבל מה היה חסר? הקטי עבדי המלך אחשוורוש הענן. כלומר, בסדר, הורדת את הנחש, בסדר. אבל זה לא המטרה. עכשיו אתה צריך להגיע. עכשיו תיכנס אל הקודש. כן, גם מחית את המלך. נכנסת לארץ ישראל, מחית את המלך. יש מצוות הלכות המלך. אבל מיד אחר כך תבנה את בית הבחירה. כלומר, זה בסדר, תנטרי על כל... חייבים שהכל יהיה נקי, אבל זה לא המטרה. המטרה זה אמצעי להגיע עכשיו בסופו של דבר אל הקודש ממש לעניין הזה. כמובן, איך כניסה לקודש קשור לשמור? שמור זה כאילו נשמע כזה, לא תעשה, כאילו, המסור מרע. דווקא, לא, טוב, זה קצת ארוך, אבל זה כאילו, השמירה זה דווקא בא להגיד שאתה מקום מאוד מאוד קדוש, מה שאתה צריך לעשות, ככה, רק תשמור, יודע מה, אל תיגע. אתה ממש שם. כאילו, אתה לא צריך לפעול ללא שום דבר, זה בדיוק מראה על רמה מאוד גבוהה. כלומר, הכניסה היא... כניסה, נכון. כניסה פסיבית, כי אתה לא יכול לפעול, אתה ממש בתוך השמירה. דווקא זה מסתדר מצוין, אבל בסדר, זה קצת יותר ארוך. ומעניין, חובת ביור הזאת, שימו לב, מבחינה הלכתית, חובת הביור הזה של החמץ, של היצר, של הכל, מתחילה הלכתית מפורים. מתחילה הלכתית מפורים, כן? 30 יום קודם אתה מחויב, אם יצאת, אתה מחויב בבדיקת חמץ. כאילו זה, אתה, מי שם מתחיל, אומרים לך, מי פה מתחיל לביור, תתחיל לבאר, תתחיל. מתחיל לבאר, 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 לבאר. אתה מטרה בסוף להגיע לפסח שם נקי, להיכנס לעבודת הקודש בצורה אמיתית. כלומר, לא עושה. כמובן, קל להגיד, כן, הכננו את היצר והכל בסדר, לא. קשה להכניע אותו לגמרי בצורה מוחלטת, אבל קודם כל, כמובן, כל אחד משהו מכניע כמה שיותר, נכנסים יותר נקי, יותר נקי לשם, לפסח. גם יכול להיות, אני אומר בתחושה, אבל יכול להיות שגם בפסח עצמו מן הסתם, יש לך עזרה גם קצת משמיים. קצת טיפה להגיע לעבודת הקודש בצורה נקייה והכל. יכול להיות, נראה לי קצת רמוז בתורה בזה שעם ישראל כשהוא יצא ממצרים, הבצק שלהם לא הספיק להחמיץ. תקלה. כאילו, הכל היה מהיר, לא הספיק להחמיץ. איזה... הבצק שלהם לא הספיק להחמיץ. הקדוש ברוך הוא לא נתן שיהיה חמץ. הקדוש ברוך הוא לא נתן שיהיה חמץ. כאילו, זה תקלה בכלל לא צפויה. 18 דקות, מה בא להחמיץ? אני אחמיץ לך את זה, מה? כאילו, זה, לא, לא, הקדוש ברוך הוא יצר מצב באופן טבעי, הכניס מצב כזה, לא יהיה פה חמץ. שם ישראל נכנס לעבודת השם, נכנס לעבודה, לא יהיה חמץ. אני אדאג לכם, לא יהיה חמץ. אז יכול להיות שיש פה איזו בחינה מסוימת גם כאן של עזרה משמיים, ואולי גם לא ייתן המשחית לבוא לדחם לנגוף. אני גם קצת רואה, זה משהו שמי שמורח את הדם, מי שזה, מי ש...
רוצה להיכנס לעבודת השם, עושה את העבודה, מורח את הדם, לא ייתן למשחית לבוא אל ביתכם לנגוף. לא, לא, אז גם לא הכרעת לגמרי, אבל לפחות צריך איזה רצון מסוים. מי שיש לו את הרצון, ייכנס לקודש, אז גם מן הסתם גם יהיה עזרת בשמיים. ואולי לא פחות חשוב מהרצון הזה, זה לרצות להשתחרר מהעבדות שלנו ליצר. אנחנו פשוט עבדים ליצר. צריך לי רצון אמיתי להשתחרר מהעבדות הזאת, לצאת מבית עבדים, לחירות, בעזרת השם.